בוקר טוב. אנחנו בפתחה של היממה ה-19 למלחמה. אנחנו ממשיכים בתקיפות נרחבות בעזה. כוחות צה"ל, בהכוונה מודיעינית של שירות הביטחון הכללי ואגף המודיעין, חיסלו את מפקד גדוד גזרת צפון ח'אן יונס של חמאס, תייסיר מובאשר. מובאשר שימש בעברו מפקד הכוח הימי של החמאס, הוביל הרבה מאוד פיגועים כנגד מדינת ישראל, היה עסוק במתווים מתווים ימיים לטובת פיגועים אסטרטגיים כנגד המדינה, וכעת הוא תפקד כמפקד מרכזי במרחב ח'אן יונס. הלילה תקפנו בין היתר תשתיות של מנגנון החירום של חמאס שאמון על פריסות מחסומים בפני תושבי עזה שרצו להתפנות דרומה. אנחנו ממשיכים לתקוף את חמאס על מנת לאפשר לתושבי עזה להתפנות דרומה, ואנחנו קוראים לכל האוכלוסייה בעיר עזה וסביבתה, ארגון הטרור והנהגת חמאס מנצלים אתכם. הם משתמשים בבתים שלכם, הם משתמשים בבתי הספר, בבתי החולים, מתחת לאדמה, מתחת לבתים שלכם, בסמוך לבתי החולים ובתי הספר, הם מסתתרים שם לביטחונכם האישי. אל תיתנו להם לנצל אתכם. נו דרומה, דרומית לנחל עזה. אנחנו מייצרים שם מאמץ הומניטרי רחב של מצרים, ארצות הברית, מכניסים מזון, תרופות, מים, לשם נכניס על מנת שהמרחב הזה יוכל להתקיים ככל שנמשכת הלחימה. לכשתסתיים הלחימה, האוכלוסייה תוכל לשוב. במקביל להמשך גלי התקיפות מהאוויר, כוחות צה"ל פרוסים חזק מאוד בהגנה בים, כפי שראינו אתמול בחיסול של חוליית הקומנדו הימי, מחבלי הקומנדו הימי שניסתה להיכנס לשטח הארץ. באוויר וביבשה לאורך כל הגבול אנחנו נחסל כל מי שיתקרב וינסה לחדור לשטח מדינת ישראל. אני רוצה להתייחס לאיראן. איראן סייעה לחמאס לפני המלחמה במישרין, באימונים, בהספקת אמצעי לחימה, כסף, ידע טכנולוגי. גם ברגעים אלה נמשך הסיוע האיראני לחמאס במודיעין ובהסתה ברשתות ובדרבון בכל העולם בהסתה כנגד מדינת ישראל. במזרח התיכון, שהשלוחים, הפרוקסי, כפי שהם מכונים על ידי איראן, פועלים מעיראק, תימן ולבנון, ההנחיות מגיעות רק ממקום אחד, מאיראן. מי שמערער את המזרח התיכון עבור מעשי חמאס דאעש הנפשעים, שלא יתחבא. בלבנון חיסלנו ביממה האחרונה 5 חוליות מחבלים שניסו לשגר טילים כנגד טנקים ורקטות כנגד אזרחי מדינת ישראל. אמש זוהו 2 רקטות ששוגרו לשטח הארץ משטח סוריה. הרקטות נפלו בשטח פתוח. בתגובה לכך, מטוסי קרב של חיל האוויר תקפו במהלך הלילה תשתיות צבאיות ועמדות שיגור של צבא סוריה. באשר להנחיות פיקוד העורף, אתמול הותקנו ההנחיות של פיקוד העורף. תמשיכו לעקוב באתר על העדכון. חובה של כולנו, של כל אזרחי המדינה, לקיים שגרה בצל המלחמה. זה יכול לקרות דרך ההקשבה שלכם להנחיות, ההתעדכנות. נפתחים מוסדות חינוך, אנחנו מאפשרים לייצר שגרה באזורים מסוימים. תמשיכו להקשיב להנחיות. לעומת זאת צריך לזכור שביכולת הארגון חמאס עדיין לשגר רקטות, ולכן צריך לא להיכנס לשאננות ולהקפיד על ההנחיות. עד כה נמסרה הודעה למשפחותיהם של 308 חללי צה"ל ו-222 חטופים. ליבנו עם המשפחות השכולות, אנו מחבקים אותן וכואבים את כאבן, נמשיך ללוותם כל הזמן. המאמץ הלאומי להשבת החטופים ממשיך להיות בעדיפות עליונה. אנחנו אוספים כל שביב מידע אפשרי, מעדכנים את המשפחות ונעשה כל מה שאפשר, אזרחי, מבצעי, מודיעיני, על מנת להחזיר את החטופים הביתה.